שלום, לי קוראים יואב יחיאלי. אני אולג שמראי. בנינו פרויקט של בית חכם. עכשיו נציג את המערכת. המערכת מורכבת מלוח פיתוח עם רכיב מתוכנן של אלטרה. עכשיו קיבלנו ישירות דרך פלט כבל את הלוח חיצוני וייראפ, שישירות מחובר לרליים. על הלוח וייראפ מחובר ממיר בתחימה R232. שישר מחובר לתקשורת טורית, ישירות למסך טאץ'. מהמסך טאץ' מחובר כבל VGA, ישירות ללוח. מהלוח חיברנו תקשורת טורית נוספת, ישירות למודם סלולר. והלוח מחובר ב-USB, למחשב פיתוח, זה המחשב פיתוח שלנו. את הפרויקט פיתחנו בשפת VGA, בסביבת פיתוח Quartus, ובכתיבת תוכנה בשפת C, סביבת פיתוח אקליפס. אולג עכשיו ייצור את החומרה והתוכנה. עכשיו החומרה נצרבה, אנחנו רואים שעל המסך יש תצוגה של 8 כפתורים מ-0 עד 7. כל כפתור מייצג מכשיר חשמלי אחר. עכשיו נצרב את התוכנה ואנחנו רואים שהתצוגה השתנתה. בחלקו התחתון של המסך הקצינו מקום לטרמינל של הודעות. אז ישנם שלושה דרכים להפעלת את המערכת שלנו. הדרך ראשונה מסך טאץ', מודם סלולר וישירות מהלוח שלנו. עכשיו יואב ידגים כמה דוגמאות מהמסך טאץ', שיואב מדליק ומכבה מכשירים, אז אנחנו רואים הודעה בהתאם למצב, וגם הרליים משתנים בהתאם למצב כאשר הוא מדליק מספר 3, אז אנחנו רואים שהרלי מספר 3 דלוק. כאשר הוא מדליק בר 1, אז אנחנו רואים שהרלי 1 הוא דלוק. ועל המסך מופיעות הודעות בהתאם: bar 2 is off from chat screen, bar 3 is on from chat screen. הדרך השנייה להדליק ולכבות את מכשירי החשמל היא בהודעות SMS דרך המודם סולארי. בשביל להדליק ולכבות את מכשירי החשמל בהודעות, נשלח צירוף בכל הודעה של שתי ספרות. הספרה הראשונה מייצגת את מספר המכשיר החשמלי מ-0 עד 7, והספרה השנייה מייצגת את מצב במכשיר החשמלי אליו אנחנו רוצים להגיע. 0 לכיבוי ו-1 להדלקה. לדוגמה, בכדי להדליק את מכשיר מספר 2, אולג ישלח את הצירוף 2 ו-1. 2 מכשיר מספר 2, 1 להדלקה. הודעה נשלחה. מכשיר מספר 2 נדלק. הרקע של מכשיר מספר 2 השתנה מירוק לאדום, ועל המסך הופיע הודעה: bar 2 is on from phone number 054, מספר הפלאפון של אולג. והמערכת גם שלחה לאולג הודעה בפלאפון: bar 2 is on. כאישור לכך שהמכשיר אכן נדלק. דוגמה לכיבוי מכשיר חשמלי, אולג ירצה לכבות את מכשיר מספר 3, הוא ישלח את הצירוף 3 ו-0. 3 מכשיר מספר 3, 0 לכיבוי. הודעה נשלחה. מכשיר מספר 3 קבע, והרקע השתנה מירוק לאדום, ובמסך התקבלה הודעה: bar 3 is off from phone number 054, מספר הפלאפון של אולג. ואולי קיבל למכשיר הפלאפון שלו הודעה: bar 3 is off, כאישור לכך שהמכשיר אכן קבע. בכדי לדעת את מצבם של מכשיר החשמל בהודעה מהפלאפון, אולי ישלח את ההודעה למערכת עם הצירוף 88. הודעה עם הצירוף 88, אולי שלח למערכת. והמערכת החזירה לאולי הודעה עם מצבם של מכשירי החשמל. בר 0 היא במצב כבוי, בר 1, 2 במצב דלוק, ושאר הברים הם במצב אוף. וגם רילים מתואמים למצב ההודעה. יש דרך נוספת להדליק ולכבות מכשירים חשמליים, זהו דרך ישירות מהלוח. יואב ידגים כמה דוגמאות, אנחנו גם רואים הודעות בהתאם למצב, בהתאם להדלקת מהלוח. ההודעות שמופיעות על מסך: בר 0 is on from switch, bar 2 is on from switch, וגם מצב הריליים משתנה בהתאם להדלקה והכיבוי. כמובן ניתן גם לשלב בין שלוש הדרכים: פלאפון, מסך מגע וסוויצ'ים. שלוש הדרכים מסונכרנות ביניהם. בנוסף, על הלוח D2 יש גם תצוגה של 7 סגמנט. מה שמופיע בתצוגה זה בעצם הקואורדינטות של הנגיעות על המסך.